המחלוקת הקלאסית היא, כמו שהוזכר, המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. בואו נראה איזה קטע נוסף בגמרא, קטע מעניין מאוד בגמרא במסכת עירובין בדף י"ג עמוד ב'. אמר רבי אבא אמר שמואל, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים הלכה כמותינו, והללו אומרים הלכה כמותינו. מעניין מאוד, בית שמאי ובית הלל, בהמשך אנחנו נסביר מה זה בית שמאי, מה זה בית הלל, נחלקו במשך שלוש שנים על שאלה עקרונית. מה השאלה העקרונית? השאלה היא על כל המחלוקות שיש בין בית שמאי לבית הלל, כמו מי ההלכה, כמו בית שמאי או כמו בית הלל. למרבה ההפתעה, אני אומר את זה כמובן באירוניה, בית שמאי סברו שבכל המחלוקות בין בית שמאי לבית הלל, הלכה כבית שמאי. ובית הלל סברו שבכל המחלוקות בין בית הלל לבית שמאי, הלכה כבית הלל. מפתיע. בכל מקרה, במשך שלוש שנים הם נחלקו בשאלה הזאת, ולא הגיעו להכרעה. אחרי שלוש שנים קרה משהו, נפל דבר. מה קרה? יצאה בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, והלכה כבית הלל. שואלת הגמרא הלאה, וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותן? ומשיבה הגמרא לשאלה הזאת בשלוש נקודות. א', מפני שנוחים ועלובים היו, ב', ושונים דבריהם ודברי בית שמאי, ולא עוד אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. טוב, אז זה הקטע בגמרא במסכת עירובין, אמרתי, זה קטע מאוד מעניין, ויש בו דברים מאוד יסודיים, נסביר אותו. קודם כל נסביר את המושגים בית שמאי ובית הלל. הלל ושמאי היו חברים בכירים בסנהדרין, הלל היה נשיא הסנהדרין, שמאי היה אב בית הדין, הבכיר שבין 70 החברים בסנהדרין, אמרנו יש 71, ה-71 הוא הנשיא, והבכיר שבין ה-70 הוא נקרא אב בית הדין. שמאי הוא אב בית הדין, הלל הוא הנשיא. הלל ושמאי בעצמם נחלקו ביניהם במספר מאוד קטן של מחלוקות, אבל הם נחלקו מחלוקות הלל ושמאי, לא הרבה. אבל כתוצאה מהמחלוקות האלה שהיו בין הבכירים בסנהדרין, נשיא הסנהדרין ואב בית הדין, נוצרו בתוך הסנהדרין קבוצות של תלמידי שמאי ותלמידי הלל. בדור הראשון זה היה תלמידים ישירים של שמאי והלל. והם יצרו שתי אסכולות, שתי תפיסות, שתי גישות, שלימים נקראו בית שמאי ובית הלל. עכשיו, הקבוצות האלה, בתוך הסנהדרין, יש לנו 71 חברים, לאורך תקופה של בערך 200 שנה, בסנהדרין היו שתי קבוצות, בית שמאי ובית הלל, הרבה אחרי פטירתם של הלל ושמאי. והם ייצגו שתי גישות. באופן מאוד כללי, כמובן, זה דבר מאוד שטחי מה שאני אומר עכשיו, אז זה הדברים פחות או יותר כרקע לדברים שנברר אותם ונסדר אותם במקומם. באופן מאוד כללי, בית שמאי תמיד, הגישה שלהם הייתה גישה יותר נוקשה, גישה יותר מחמירה, יותר מקפידה. והגישה של הלל ובית הלל הייתה גישה יותר מתחשבת, יותר מקילה, פחות מחמירה. כמובן, חס וחלילה, שלא הלל ולא תלמידי הלל התירו איזשהו איסור של תורה בשל הרצון שלהם להיות הולכים לכיוון ההקלה. בשום אופן כזה, זה לא קרה בשום אחד מן המקרים. רק בתוך הדברים שבהם הם נחלקו, ובהמשך נראה באיזה דוגמאות של דברים הם נחלקו, בתוך הדברים שבהם הם נחלקו, אז היה איזו מגמה של הקלה אצל בית הלל, מגמה של החמרה אצל בית שמאי. עכשיו, אחרי תקופה די ארוכה, שנים ארוכות של מחלוקות כאלה בין בית שמאי לבית הלל, במשך שלוש שנים הייתה מחלוקת עקרונית, כמו שאמרנו, בשאלה כמו מי ההלכה, אחרי ששמענו את שתי העמדות, שבית הלל ובית שמאי, עכשיו מה עושים? הלכה למעשה, כיצד צריך לפסוק. נחלקו במשך שלוש שנים ולא יכלו להגיע לכלל הכרעה, וכמובן שנשאלת השאלה למה לא יכלו להגיע לכלל הכרעה, הרי כבר ראינו קודם לכן בשיעור הקודם, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה שבמידה ויש מחלוקת לדין שנחלקו, הולכים אחר הרב, שנאמר אחר רבים להטות. אז למה לא פתרו את הבעיה בצורה כזאת? למה הם צריכים להישאר במשך שלוש שנים במחלוקת? וגם אחרי שלוש שנים הם לא פותרים בעצמם את הבעיה, אלא יש את העניין של הבת קול שנסביר אותו עכשיו. כלומר, למה באמת לא פתרו את הבעיה על פי הרוב? אחרי שלוש שנים כאמור, יוצאת בת קול משמיים ואומרת כך, אלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, והלכה כבית הלל, ואני צריך להסביר פה כמה דברים. ראשית, מה זה בת קול?
בת קול זה נבואה. אנחנו מדברים על תקופה שאחרי סיום תקופת הנבואה, מאז שחרב בית ראשון בטלה נבואה. אבל גם אחרי שבטלה נבואה, היה דבר שנקרא רוח הקודש. וגם אחרי שבטלה רוח הקודש, היה דבר שנקרא בת קול. בת קול זה לא הקול עצמו שהקדוש ברוך הוא מדבר לנביא, אלא כמו הבת של הקול. ההד של הקול, בת קול. אבל בת הקול הזו שייכת לקול המקורי, כלומר מי שדיבר, מי שאמר את הקול בבת קול, זה היה הקדוש ברוך הוא בעצמו. זו הייתה דרגה מאוד מאוד קלושה של נבואה. היא לא נבואה, זה פחות מנבואה, זה בת קול. עדיין מדובר היה במצב שמכריעים משמיים, שהקדוש ברוך הוא בעצמו אומר מה צריך לעשות. וחברי הסנהדרין כולם, בית שמאי ובית הלל, כל חברי הסנהדרין, מקשיבים ושומעים את הבת קול. וככה נפסקה ההלכה לאור הבת קול הזאת. מה אמרה בת קול? אלו, שימו לב למשפט, אלו ואלו דברי אלוקים חיים הם. מה זה אומר? אין פה אף אחד שטועה, לא בית שמאי ולא בית הלל. אלו ואלו דברי אלוקים חיים הם פירושו של דבר. שאם שאלנו מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה בסיני, כשהוא לימד אותו את התורה, הוא לימד אותו את התורה, את כל התורה כולה, עם פירושיה, מה הוא אמר לו? איך הוא מסביר לו? התשובה היא שהוא אמר לו את דברי בית שמאי והוא אמר לו את דברי בית הלל. הוא אמר לו את העמדה הזאת והוא אמר לו את העמדה הזאת. כלומר, אף אחד מהם לא ממציא משהו שלא היה במקור. אבל כמובן, כשיש מחלוקות, ובין בית שמאי לבית הלל יש מחלוקת של שחור ולבן, של כשר ופסול וכן הלאה. תמה וטהור. איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אמר בדבר, על דבר אחד תמה וטהור, על אותו דבר עצמו, על אותו דבר עצמו כשר ופסול? מה המשמעות של זה? אבל זה מה שכתוב פה. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז קודם כל, אין פה מישהו שימציא משהו. אין פה איזה דבר שהלך פה בטעות לאיבוד בדרך, היה פה שיבוש של הדברים. אלא אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הכל נאמר למשה בסיני. ושימו לב שהבת קול ממשיכה ואומרת, לא רק שהיא אומרת שכולם צודקים, היא גם מכריעה את ההלכה. אלו ואלו דברי אלוהים חיים, וההלכה כבית הלל. וכאן יש הבחנה בין השאלה מה האמת ומה צריך לעשות. האמת כמו שניהם. אפילו שמביאים עמדות הפוכות. האמת היא כמו שניהם, כי הקדוש ברוך הוא אמר גם את זה וגם את זה. הלכה זה סיפור אחר לגמרי. הלכה לא קובעת מה זה האמת, היא קובעת כיצד צריך ללכת. איזה הנחיה צריך לתת לציבור. והבת קול קובעת, כלומר, הקדוש ברוך הוא קובע כאן בנבואה, שההלכה תהיה כמו בית הלל. למרות שגם דברי בית שמאי הם דברי אלוקים חיים. ההלכה תהיה כבית הלל. ועל זה שואלת עכשיו הגמרא את השאלה הבאה. וכי מאחר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים הם, מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? סגנון השאלה גם הוא קצת מעניין. מה זאת אומרת זכו בית הלל? אני צריך לשאול פה, אם אלו ואלו דברי אלוהים חיים, מפני מה הלכה כבית הלל? מה זה הזכות הזאת? מה זה הזכויות האלה של בית הלל? אבל ככה הגמרא מתנסחת, ולא במקרה, בהמשך נראה. מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? ועל זה הגמרא משיבה תשובה שהיא טעונה הסבר. זה דברים שנראים ממש לא רלוונטיים. נראה, מה הגמרא אומרת? אתם יודעים למה הלכה כבית הלל? מפני שנוחים ועלובים היו. נוחים הם היו אנשים נוחים לבריות. והם לא היו בעלי גאווה בצורה כזאת שכל מי שהיה אומר להם משהו, הם היו נפגעים. עלובים היו, כלומר היה אפשר לפגוע בהם, והם לא היו מקפידים. נו, זו סיבה לקבוע הלכה כמותם? זה דבר אחד. דבר שני, שהם היו שונים דבריהם ודברי בית שמאי. כלומר, כשהם היו דנים בדבר, הם היו לא רק אומרים מה אנחנו חושבים, אלא גם לוקחים בחשבון את העמדה האחרת, את העמדה של בית שמאי. ולא עוד, הדבר השלישי, אלא שמקדימים דברי בית שמאי לבית הלל. זאת אומרת, שלפני שהם הגיעו למצב שבו הם נוקטים עמדה, הם קודם כל היו שומעים מהי עמדת בית שמאי. כלומר, הם מאוד העריכו את בית שמאי. ורק במצב שבו אי אפשר מבחינתם היה לקבל את עמדת בית שמאי, אז הם חלקו עליהם. אבל בהרבה מקרים הם קיבלו את דעתם. למה הם כל הזמן, למה הם העדיפו לשמוע את דברי בית שמאי? מכיוון שהם העריכו את בית שמאי. נסה טיפה להסביר פה מה קורה. שאלנו מה זה קשור לזכויות ומה המשמעות של... מה המשמעות של השאלה של מפני מה זכו ולמה הדברים האלה מחייבים שההלכה תהיה כבית הלל. כדי להבין את זה אני צריך ללמוד קטע נוסף בגמרא. אני מקווה שכל הריבוי של המקורות האלה לא מבלבל. הוא לא אמור, כי בסך הכל זה מוגש בצורה די בהירה, אני מקווה.
ננסה להבין את המשמעות של נוחים ועלובים היו, בית הלל. בהמשך, נתכנס ליתר השאלות גם כן. יש גמרא מפורסמת במסכת שבת, בדף למד א', עמוד א', מתחיל בלמד א', עמוד א'. תנו רבנן, אומרת הגמרא במסכת שבת, לעולם יהיה אדם ענוותן כהלל, ואל יהיה קפדן כשמאי. הלל ושמאי היו כאמור חברים בכירים בסנהדרין, הנשיא הלל, אב בית הדין שמאי. אבל הם היו שונים לגמרי באופיים. בעוד ששמאי, נתחיל משמאי, היה אדם מאוד מאוד ענייני. מתייחס לדברים בצורה עניינית ביותר שלהם. וזה יצר אצלו מצב של קפדנות מסוימת. זאת אומרת, שמישהו מדבר לו לעניין, אנחנו רואים בהמשך דוגמאות, אז לא היה אורך רוח לשמוע את הדברים ולהסביר לו, זה לא לעניין, זהו. הלל לעומת זה היה ענוותן. אפשר היה להגיד דברים שהם לא ממש קשורים, אפילו פוגעים, והלל היה מבליג ומתייחס לבן אדם ומגיע אליו ומרצה אותו ומגיע אליו עד שהוא מבין את הדבר. והגמרא נותנת פה כמה דוגמאות. מעשה בשני בני אדם שהימרו זה את זה. הימרו, כלומר, לשון הימור, זאת אומרת, התערבו. הימרו זה את זה. אמרו, כל מי שילך ויקנית את הלל, ייטול 400 זוז. שני אנשים כנראה לא ברמה מוסרית, רוחנית, גבוהה מדי. ישבו והתערבו. שמענו על הלל, נשיא הסנהדרין, שהוא אדם מאוד מאוד ענוותן, ואי אפשר לפגוע בו, והתערבו. יושבי קרנות על מצב שבו מישהו ילך וירגיז את הלל. אם הוא יצליח להרגיז אותו, הוא יקבל 400 זוז, כנראה סכום מאוד גבוה באותו זמן. אמר אחד מהם, אני אקניתנו. אחד לקח על עצמו את המשימה. משימה חשובה ביותר, ללכת להרגיז את הלל. מספר את הגמרא, אותו היום ערב שבת היה, והלל חפף את ראשו. התכונן לשבת, הלך ועבר על פתח ביתו. אמר, מי כאן הלל, מי כאן הלל. הולך ליד ביתו של נשיא הסנהדרין, והוא אפילו לא אומר מי זה רבי הלל, מי זה כבוד הרב. הוא במקלחת חופף את ראשו, והוא מהרחוב קורא לו, מי כאן הלל, מי כאן הלל. נתעטף ויצא לקראתו, מישהו צריך אותו, בטח יש איזה עניין דחוף שלו, זה פסיקת הלכה באיזה נושא חשוב. באמצע המקלחת התעטף הלל ויצא לקראתו. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו אותו אדם, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאל בני, שאל, אני פה כדי לענות על שאלות. ואז הוא שאל אותו כל מיני שאלות. שאלה אחת, הוא שאל אותו, מפני מה ראשיהן של בבלים סגלגלות? למה אנשים בבבל, הראשים שלהם עגולים, סגלגלים? סגלגל זה עגול. אמר לו, בני, שאלה גדולה שאלת, מפני שאין להם חיות פיקחות, המילדות שלהם, כשהן מילדות אותם, לא מוציאות את הראש בעדינות, ולכן הראש שלהם נראה כך כפי שהוא נראה. אוקיי, אז זו התשובה לשאלה המאוד מאוד קריטית שהיה חשוב לשאול בערב שבת בין השמשות כמעט, בזמן שהלל באמצע המקלחת, זה מה שהיה לו לשאול אותו. לא התרגז, ענה לו בנחת רוח, הסביר לו לפי שטותו את ה... את ה, את ה זה לא שאלה הלכתית אפילו, כן? אוקיי. הלך והמתין שעה אחת. המתין שעה אחת זה לאו דווקא שעה של 60 דקות, המתין קצת, וחזר. השואל, אחרי שהלל חזר בחזרה למקלחת, כן? ואמר, מכאן הלל, מכאן הלל. שוב, נתעטף הלל ויצא לקראתו עוד מעט שבת, והוא באמצע החפיפה, והוא שואל אותו שאלות, ויצא לקראתו שוב. אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה גדולה, שאלה יש לי לשאול. אמר לו, שאל, בני, שאל. מפני מה עיניהם של תרמודיים טרוטות? שוב, שאל אותו איזו שאלה על זוויות של העיניים של סינים, יפנים שהיו באותה תקופה, תרמודיים, שהעיניים שלהם היו בצורה מסוימת. אמר לו, בני, שאלה גדולה, שאלת מפני שדרים בין החולות. נתן לו שוב הסבר מדעי לעניין שירצה אותו. הלך והמתין שעה אחת, פעם נוספת, כי הוא אמור עכשיו להפסיד 400 זוז, שהרי הלל לא התרגז, לא בפעם הראשונה ולא בפעם השנייה, אז הוא לקח עוד צ'אנס אחד, עוד סיכוי אחד, הלך והמתין שעה אחת, חזר ואמר, מי כאן הלל, מי כאן הלל, נתעטף ויצא לקראתו, אמר לו, בני, מה אתה מבקש? אמר לו, שאלה, יש לי לשאול, אמר לו, שאל, בני, שאל, והוא שאל אותו עכשיו את השאלה השלישית החשובה ביותר, מפני מה רגליהן של אפריקיים רחבות. אמר לו, בני, שאלה גדולה, שאלת מפני שדרים בין ביצעי המים.
אוקיי. שאלה מאוד מאוד יסודית וחשובה ותשובה בהתאם. ואלה היו השאלות ששאל אותו ביום שישי בין השמשות נשיא הסנהדרין. הוא אמר לו ככה, אמר לו שאלות רבות יש לי לשאול ומתיירא אני שמא תכעס. אני חושב שאני קצת הגזמתי, יש לי הרבה שאלות. אמר לו הלל, נתעטף וישב לפניו, אמר לו כל שאלות שיש לך לשאול שאל. אז השאלה הבאה שהוא שאל, הוא שאל אותו, תגיד, אתה זה הלל שקוראים אותך נשיא ישראל? אמר לו, הן. כן, זה אני. אמר לו, אם אתה הוא, לא ירבו כמותך בישראל. כך אמר לו אותו חצוף. לא ירבו כמותך בישראל. אמר לו, בני מפני מה? למה? מה, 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 מה כל כך רבי שאתה לא רוצה שיהיו אנשים כמותי? אמר לו, מפני שאיבדתי על ידך 400 זוז. ואז שיבר לו את כל הסיפור, אני באתי פה באופן פרובוקטיבי כדי להרגיז אותך. אני הפסדתי עכשיו 400 זוז כי לא הצלחתי להרגיז אותך. אמר לו, הווה זהיר ברוחך. כדאי הוא הלל שתאבד על ידו 400 זוז ו-400 זוז והלל לא יקפיד. אז אמר לו, הפסד קטן יחסית למידה הזאת שלא להקפיד היא מידה בסיסית, ואני לא אקפיד גם אם תפסיד 400 ואפילו יותר מ-400. אני לא אפסיד, לא אקפיד. זה היה הלל. הלל היה ען ותן. ותלמידי הלל היו כמותו. כי בדרך כלל אנשים מתחברים לרב לפי שורש נשמתם או לפי האישיות שלהם, ולכן תלמידיו של הלל היו כמותו, נוחים ועלובים היו. הגמרא ממשיכה שמה ומספרת עוד סיפור אחד, נראה. שוב מעשה בנוכרי אחד, הפעם לא מדובר ביהודי, בגוי, שבא לפני שמאי. אמר לו, גיירני על מנת שתלמדני כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחד. כאן סיפור מאוד מפורסם. אז הוא מגיע אליו לשמאי. שמאי דחפו באמת הבניין שבידו, שמאי היה קונסטרקטור, בונה בניינים, וכמובן, לא, הוא היה גם, אולי אני אוסיף כאן שבזמן שהסנהדרין ישבו לדיון, הם לא היו מקבלים כסף או שכר על הדיונים המשפטיים שהם עשו, אסור לדיין לקחת כסף מדין תורה, כי זה יכול למנוע, זה מונע המצב של שוחד, זה יכול ליצור בעיות, אסור לדיין לקחת כסף. היום להיות דיין או שופט זה מקצוע מאוד מכניס, אתה נמצא בעשירון העליון, אבל זה לא היה המצב באותה תקופה. הם לא היו לוקחים כסף על הדינים שהם היו דנים, וכל אחד מהם היה לו את פרנסתו ועיסוקו לפרנסתו. שמאי היה מהנדס בניין. אז הגיע אליו אותו נוכרי לשטח. הוא אומר לו, תשמע, אני גוי, אני רוצה להתגייר, אני מבין שכדי להתגייר אני רוצה להצטרף לעם היהודי, אני צריך ללמוד מהי התורה של העם היהודי. והגוי הזה לא היה טיפש, הוא ידע שבתורה יש תרי"ג מצוות, זה הוא ידע. והוא רצה שילמד אותו, רק רצה שילמד אותו, אין לו זמן להשקיע, שילמד אותו את כל התורה כולה כשהוא עומד על רגל אחת. אז כשהוא הגיע לשמיים, עם הרעיון הזה, דחפו באמת הבניין שבידו, כי הוא אומר לו, תשמע, אתה רוצה ללמוד, אין לך זמן עכשיו, לך, כשיהיה לך זמן תחזור. במילים אחרות, אתה לא ריאלי, זה בלתי אפשרי ללמוד, או שאתה רוצה ללמוד, או שאתה לא רוצה ללמוד, אי אפשר על רגל אחת, אל תעשה לי פה תנאים. הלך אותו גוי, שהיה גוי כנה, רק קצת נאיבי, הוא חשב באמת שאפשר לעשות קיצורי דרך, בא לפני הלל עם אותו רעיון, אני רוצה להתגייר, למדי אני את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת, הלל הסתכל עליו ואמר לו, אוקיי, אני אגייר אותך. אז הוא אמר לו, אתה רוצה ללמוד כל התורה על רגל אחת? אמר לו, דהלך סני לחברך לא תעביד. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך, זוהי כל התורה כולה. ואידך, אז המצווה אחת, ואהבת לך כמוך, מה עם כל יתר 612 המצוות? ואידך, יתר ה-612, זה הפירוש של זה. זיל גמור. מה זאת אומרת זה הפירוש של זה? אז דיברנו על זה בהרצאה בפני עצמה, הרצאה על אהבה. הוא עשה לו פה תרגיל. הוא נתן לו מצווה אחת מתוך ה-612, מצווה שהיא קשה מאוד לקיים אותה, ואהבת לרעך כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך. אמר לו, תראה, אי אפשר להבין את המצווה הזאת לבד, כדי להבין איך זה בכל זאת אפשרי, אתה צריך ללמוד כל ה-612 האחרות. ואז הוא גרם לו להבין שהתנאי שהוא הציב הוא בלתי אפשרי. והוא הלך ולמד, וכך הוא גייר אותו. אנחנו רואים פה אבל הבדלי גישות. שמאי אין לו זמן להסביר, אין לו את הסבלנות ללכת לעשות כל מיני טריקים כדי שהוא יבין שהוא שאל לא לעניין ושצריך אז הוא דחה אותו. הלל, בענוותנותו שכבר ראינו קודם לכן עם השניים האלה שניסו, שאימרו ביניהם וניסו להרגיז אותו, היה לו את הדרך ככה להגיע לאנשים קצת מתחכמים, במקרה הזה של הנוכרי, הוא לא היה מנסה להתחכם כמו הליצנים האלה שניסו להרגיז אותו, עדיין, אבל אתה רואה את הגישה הזאת שהוא מוכן ללכת הרבה מעבר כדי להשיג את אותה מטרה עם הרבה סבלנות. זה נקרא שנוחים ועלובים היו. ועכשיו צריך להבין איך כל זה קשור. איך כל זה קשור למה שהגמרא באמת אומרת.
שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. אז פה חשוב להבין את הדבר הזה. כבר הזכרתי אותו, אני אחדד אותו קצת יותר. כמו מי הלכה. ולא הגיעו לכלל הכרעה. עד שיצא בת קול ואמרה להם, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הלכה כבית הלל. למה? הלכה זה איך צריך ללכת. וההלכה פה היא לכלל ישראל. בית שמאי בדרך כלל הם מחמירים. כי הגישה שלהם היא כאמור עניינית, הם רוצים, הם דורשים רמת מצוינות. את רמת המצוינות הגבוהה ביותר. הם טובים לא רק מאחרים, הם טובים גם מעצמם. הם אנשים ענייניים, הם אנשים שדורשים רמת מצוינות. וזאת האמת. צריך להיות מצוין. התורה היא תורת השם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אלה ההנחיות, אלה התרגילים שאתם צריכים לעשות כדי להפיק מהאדם את המירב. אז כמובן שמי שעושה את הדברים האלה ברמה הגבוהה ביותר, עושה את הדבר הכי נכון. בית הלל ידעו שבית שמאי צודקים. כלומר, שבית שמאי יש להם סטנדרטים גבוהים. כשאתה בא לקבוע את ההלכה, אתה לא יכול לבנות ישיבה למצוינים. אתה לא יכול לתת הנחיה למצוינים בלבד. כי יש מצוינים, אבל האם... אנחנו חושבים, לא דנים פה במצוינים, אנחנו דנים פה ברוב העם. אנחנו דנים פה בכלל האוכלוסייה. במקרה הזה, בית הלל היה להם, מכיוון שהם היו נוחים ועלובים והיו יושבים בתוך העם, והיה להם יותר סבלנות, והם ניסו לראות איפה הדברים יכולים להגיע למצב כזה שרוב הציבור יוכל לעמוד בזה. כמובן שכמו שאמרתי קודם לכן, הם לא התירו חלילה את האסור. הם לא עברו את הקו האדום. אבל בתוך המרחב שבין הקו האדום לבין הרמות הכי גבוהות של לקיים את הדבר, יש מרווח. בית שמאי תמיד דרשו את הקצה העליון ביותר. בית הלל תמיד נסו ללכת אל המקום הכי קרוב לקו האדום. חלילה לא לחצות אותו, אבל הכי קרוב, זה נקרא להקל. אבל למה להקל? כדי לזכות יותר אנשים. כדי שלא ירגישו שהם רק המצוינים יש להם מקום בתורה ולאחרים אין מקום בתורה. וגם הם בתור סנהדרין אמורים להחליט בשביל כל העם, הם לא אמורים להחליט למצוינים בלבד. לכן זה כן ענייני. מפני מה זכו בית הלל לקבוע הלכה כמותם? הרי לכאורה מצד האמת המוחלטת בית שמאי צודקים. את הנחיות והפקודות של הקדוש ברוך הוא צריך לעשות ברמה הכי גבוהה. הם צודקים. אבל בית הלל רצו כאמור לזכות את כלל ישראל. ולכן, מכיוון שהם נוחים ועלובים היו, הם היו בתוך העם, הם היו יותר מעורבים מן העם, הם לא ישבו להם באיזה מגדל שן. וזה גם מסביר את שני הדברים האחרים, ושונים דבריהם ודברי בית שמאי. ולא עוד אלא שמקדימים דברי בית שמאי לדבריהם. זאת אומרת, רק במצב שבו הם העריכו שאין אפשרות לקבל את דברי בית שמאי, כי אחרת אתה תפלוט פה את רוב הציבור מן היכולת לקיים את הדבר. רק במקרה כזה הם חלקו על בית שמאי. והם היו לומדים את דברי בית שמאי לפני שהם לומדים את דבריהם, כי הם ידעו שבית שמאי צודקים. בהמשך אנחנו נראה גם למה לא פתרו את הבעיה בצורה של הצבעה, הרוב. אני אומר את זה כבר עכשיו. תוספות שואל את השאלה הזאת. מדוע באמת לא פתרו את הבעיה בצורה של הצבעה? יש לנו 71 חברים בסנהדרין, חלקם תלמידי בית שמאי, חלקם תלמידי בית הלל, חלקם ניטרלים אולי בתקופות שונות. שירימו ידיים להצבעה. משיב תוספות, שאם באמת היו מרימים ידיים להצבעה, מבחינת הרוב, היה רוב לבית הלל. היה רוב לבית הלל. בית שמאי היו, מבחינה מספרית, מעטים יותר מאשר בית הלל. ולכן אם היו מרימים ידיים להצבעה, אז בית הלל היו מנצחים, והייתה הלכה, נקבעת הלכה כמותם. למה הם לא עשו את זה? מכיוון שבית הלל מעצמם ידעו, שנכון שהם הרוב הכמותי, הם, בית הלל, הרוב הכמותי, אבל בית שמאי הוא הרוב האיכותי. למרות שהם מיעוט מבחינה כמותית, הם מבחינת האיכות, הם היו מעולים יותר מהם. בית הלל ידעו את זה. ולכן היה להם פה דילמה, מה קובע כאן? הרוב הכמותי או הרוב האיכותי? והם לא הגיעו להכרעה. שלוש שנים. עד שיצא בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, והלכה כבית הלל, כי כשנקבוע הלכה, כבית הלל, לקבוע הלכה זה לקבוע הלכה לציבור הרחב, ואז הלכה כבית הלל. כתוב אגב, בספרי קבלה, שלעתיד לבוא תהיה הלכה כבית שמאי. כי באמת, לעתיד לבוא, כשכולם יהיו ברמה גבוהה מאוד של מוטיבציה לבצע דברים, אז פחות מרמת מצוינות, זה לא יהיה אפשרי, זה לא יהיה שייך, אבל זה לעתיד לבוא. בינתיים הלכה כבית הלל. ונזכור שוב, הלכה כבית הלל אין פירושה של דבר, התרת האסור, חלילה, אלא ללכת עד כמה שניתן, לפני הקו האדום.
זה נקרא ללכת אל החלק, אל המגמה המקילה. למדנו אם כן, שאלו ואלו דברי אלוקים חיים, זה לא איזה... אלו ואלו דברי אלוקים חיים, הקדוש ברוך הוא אמר גם את זה וגם את זה. כלומר, יש את העיקרון, ויש כמה אנשים יכולים להתחבר לעיקרון הזה. ויש, העיקרון הוא כדברי בית שמאי. כמה אנשים יכולים להתחבר לזה, ולזכות כמה שיותר אנשים נוספים, זה כבית הלל. שני הדברים נאמרו למשה בסיני. ובמצבים כאלה יכול להיות מצב, שבו ברמה של המצוינות זה יהיה פסול. ברמה של ה... אתה הולך לקראת, אתה יכול בהחלט שזה יהיה בסדר. יש אולי דוגמה מעניינת שאני הייתי נותן כדי להסביר את זה. בית שמאי ובית הלל, או כל מחלוקת, שיש בה מחלוקת קיצונית. למשל, אני אתן דוגמה. אם יש לי ספר, הדוגמה הזאת מופיעה ברב דסלר במכתב מאליהו. אני לוקח ספר. ספר נגיד שהוא יש לו אורך, רוחב ועובי. האורך נגיד זה 20 סנטימטר, הרוחב זה 15 סנטימטר, העובי זה 4 סנטימטר. כן? עכשיו אני לוקח את הספר, שם אותו על השולחן, ומושיב עכשיו שני אנשים, אחד מהצד הזה של השולחן, אחד מהצד הזה של השולחן. אני שואל את מי שיושב בצד הזה של השולחן, מה הגודל הספר? הוא אומר לי 15 סנטימטר, כי הוא רואה אותו מהזווית הזאת. מי שיושב כאן יאמר לי, זה 20 סנטימטר, כי הוא רואה אותו מזווית אחרת. מי שיראה את הספר בצורה הזאת ויראה את העובי, הוא יאמר שזה 4 סנטימטר. נגיד, הוא לא רואה את הצדדים, הוא רואה רק את העובי. מדובר באותו ספר עצמו. ויש לנו פה זוויות שונות להסתכל על זה. או דוגמה נוספת יותר חדה. נניח שיש לנו יהלום. אנחנו שמים אותו במרכזו של שולחן ומפעילים עליו קרן או פרוג'קטור. מושיבים ארבעה אנשים, שמה שאנחנו יודעים עליהם זה שהם אנשי אמת, שמעולם לא הוציאו שקר מפהם, ואנחנו מושיבים אותם מארבע קצוות של השולחן. ואנחנו שואלים אותם, מה הצבע של היהלום? נקבל ארבעה צבעים שונים, אדום, ירוק, צהוב, סגול וכו'. מי טועה או מי לא אומר נכון? התשובה, כל אחד רואה, כל אחד אומר את מה שהוא רואה. כולם דוברי אמת, וכל הצבעים יוצאים מאותו יהלום עצמו. אז שימו לב לדבר המאוד מרתק שיוצא פה. כל הצבעים יוצאים מן היהלום עצמו. זה אותו יהלום, זה אף אחד לא ממציא צבע שאיננו. הואיל ואנשים האלה מכירים אחד את השני, הם יודעים שאף אחד מהם לא משקר. כלומר, כל אחד יודע שאם הוא יושב במקום של חברו, זה מה שהוא היה רואה. המחלוקת היחידה ביניהם זה איפה צריך לשבת. כלומר, מה צריך להיות המיקום הנכון. זה בעצם הסיפור פה. מהי הזווית הנכונה להסתכל על הדברים? אז בית שמאי רואים את זה מצד האמת המוחלטת. בית הלל רואים את זה מצד הכלל ישראל, ואיך כל אחד מהם מתחבר לזה. אז המחלוקת בין זה, איפה צריך לשבת? האם במצב, בפוזיציה של, במיקום של המצוינות והרמה הגבוהה, או היכולת שיותר ויותר אנשים, אפילו אם הם לא ברמות האלה, יוכלו להתחבר לדבר. על זה המחלוקת. המחלוקת היא לא בעצם הדבר, וכל הצבעים יוצאים מאותו יהלום עצמו. זה המשמעות של אלו ואלו דברי אלוקים חיים.